גבירותיי ורבותיי, על כסף כבר דיברנו, אז בואו נאמר מילים טובות על האהבה. אבל לא אהבה אהבה, כלומר אהבה ביני לבינה. יש עוד אהבות, אהבת הצדק, אהבת הזולת. על אלה האהבות אני רוצה לדבר, אבל פי שגם אהבה ביני לבינה זה לא כל כך נורא. כי בעצם מה צריך סך הכל בן אדם בשביל לחיות? מה? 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 צריך סך הכל בן אדם בשביל לחיות? מה צריך סך הכל בן אדם? מנה אחת של שמש, טיפה אחת של מים, ואהבה, אהבה כל הזמן, ואהבה כל הזמן. צריך סך הכל בן אדם בשביל לחיות? מה צריך סך הכל בן אדם? מנה אחת של שמש, טיפה אחת של מים, מיטה כדי לישון בה, ואם אפשר בשניים, ואהבה כל הזמן, ואהבה כל הזמן. צריך סך הכל בן אדם בשביל לחיות? מה צריך סך הכל בן אדם? בן אחד של שמש, טיפה אחד של מים, ניתן כדי לישון בה, ואפשר בשניים, וכך מעל הראש שלו תזלו עליו בן אדם בשביל לחיות. מה צריך סך הכל בן אדם? בנה אחת של שמש, טיפה אחת של מים, ניתן כדי לישון בה, ואם אפשר בשניים, וגג מעל הראש שלו יזלו עליו המים, ואבא שייתן לו כמה לירות כל יומיים. ואהבה, אהבה כל הזמן, ואהבה